אסתר, פרק זין. ויבוא המלך והמן לשתות עם אסתר המלכה. ויומר המלך לאסתר גם ביום השני במשתה היין. מה שאלתך, אסתר המלכה, ותינתן לך? ומה בקשתך? עד חצי המלכות ותעש. ותען אסתר המלכה ותאמר, אם מצאתי חן בעיניך המלך, ואם על המלך טוב, תינתן לי נפשי בשאלתי ועמי בבקשתי, כי נמכרנו אני ועמי להשמיד, להרוג ולאבד, ואילו לעבדים ולשפחות נמכרנו, החרשתי, כי אין הצר שווה בנזק המלך. ויומר המלך אחשוורוש, ויומר לאסתר המלכה, מי הוא זה ואיזה הוא אשר מלאו ליבו לעשות כן? ותומר אסתר, איש צר ואויב, המן הרע הזה. והמן נבעט מלפני המלך והמלכה, והמלך קם בחמתו ממשתה היין אל גינת הביטן. והמן עמד לבקש על נפשו מאסתר המלכה, כי ראה כי חלתה אליו הרעה מאת המלך. והמלך שב מגינת הביטן אל בית משתה היין, והמן נופל על המיטה אשר אסתר עליה. ויומר המלך, הגם לכבוש את המלכה אימי בבית? הדבר יצא מפי המלך, ופני המן חפו. ויומר חרבונה, אחד מן הסריסים לפני המלך, גם הנה העץ אשר עשה המן למרדכי, אשר דיבר טוב על המלך, עומד בבית המן, גבוה 50 אמה. ויומר המלך, תלוהו עליו! ויתלו את המן על העץ אשר הכין למרדכי, וחמת המלך שכחה.